שלום, תראו מה יצא, טפו צ'יפס קראנץ' טאקו מקסיקני. יש לנו כאן תמונה להמחשה של טאקו וחטיף תפוח אדמה וטעם טאקו מקסיקני. מי שרוצה לקרוא, וקניתי גם את הקראנץ' בטעם טבעי. נטעם את שניהם ונראה מי יותר טעים. לדעתי הטבעי הכי טעים, אבל בואו נטעם ונראה איך החדש גם. טוב, הנה הטאקו שלנו. וואו, איזה צבע. שמו פה את בתמונה את אותו טאקו צ'יפס. אנחנו צריכים לצבע אותו קצת ביותר כתום. למה זה צהוב, אתם רואים? אוקיי, יש לנו כאן צ'יפס, וניקח אחד כזה. תראו איזה כתום זה לעומת זה, ממש שונה, וזה עוד יותר טוב. אז בוא ניתם ונחליט. אוי, זה יצא כמו לב כזה. טוב, טעמתי את הטאקו המקסיקני, הוא מאוד מאוד טעים. הוא מזכיר לי איזה טעם של חטיף, אבל אני לא זוכרת של מי. אם אתם יודעים למה אני מתכוונת, תכתבו בתגובות. אבל מאוד מאוד טעים. והקראנץ' בטעם טבעי במלח, כולם מכירים, מאוד טעים. כמו שאמרתי, אני כנראה אוהב אותו יותר, וזה באמת נכון. אבל מאוד מאוד טעים. ומאוד קראנצ'י. יכול להיות שהוא קצת מזכיר את הטאקו צ'יפס גריל, וכזה טעם כזה מושן דומה כזה. טוב, אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!